לעם ישראל יש קורונה, אי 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 אי. מצווה גדולה להיות בשמחה. טטי טטה. הגענו לרחוב דוד רזיאל. זהו, דוד רזיאל, ז'קאונט, קדימה. מי היה דוד רזיאל? היה הזאתי ברדיו, שאומרת לאנשים, תעזוב אותה, תעבור אותה. אופה. חסר תכלית. החבר'ה האלה, הבני 30, המורשת שלהם זה יהיה על הנשיא שרוריה מעלה למרפסות. לא שאני נגד, אני אוהבת לעשות שמח בבלגן. אני אראה לו מה זה. אני הולכת עכשיו לקחת אותו, לשים אותו במרפסת ולברוח. חכו, חכו. הנה, רוצים לשיר איתנו? הנה, את שם, יחד. יחד. בוא'נה, היא טובה, אני בהלם. כל הכבוד! מצווה גדולה להיות בשמחה. טוב, אנחנו הולכים, פותחים את הבוקסה. מה זה בוקסה? זה מילה משנות ה-70. אין את המילה בוקסה יותר. אני צריך רק אנרגיה, חום וקסם. מתחילים? אין גשם, בוא נלך לעשות שערוריה. הבאתם את הבוקסה? ברור, אבל סלוגות אני אלך לעזור לך. כל הכבוד. אין דן די נו, סוף עלה קטי נו. אמרה הנחיתה. מה זה אמרה הנחיתה? לא טוב לנו כזה. זה אנשים שחזרו מחול, אתה נורמלי? לא טוב לנו כשאני טסו לחול. אתם בבידוד? טוב. שלום, אפשר לפתוח את הדלת? אמרתי לך? כזה קול יש לך, זו. מה את רוצה ממני? שלום, זאת עינת, שרוף. הנה הילדים פה. אל תדיבה לי. אני מקפלת לך כביסה בינתיים. לא אכפת לך שאנחנו משתלטים לך על המרפסת רגע. תוציא את הבוקסה ותעשה משהו. לזה אני קורא מרפסת. הופה, מה זה? הדלקתי אורות. תושבי גבעת שמואל, אני רואה חדשות ואני מזדעזע. האיטלקים שוב נותנים לנו בראש. בשמחה? בשמחה אנחנו מפסידים לאיטלקים? עם הספר! אנחנו יכולים להפסיד להם בכדורגל. בכדורסל. כדור בסיס. פינג פונג, שחמט. אבל בשמחה אנחנו ננצח אותם. צאו למרפסות. אף אחד לא יוצא, אפילו לא אחד. אין אפילו בן אדם אחד במרפסת. תושבי גבעת שמואל, אנחנו לא נפסיד, עם הספר. התורה, הבאנו את התורה, ואנחנו נביא את השמחה. לכן, אני מתכבד להציג. עינת שרוף. כפיים, תעשה בעריכה כפיים. אני נעלתי את תמיר, כי אני רוצה שתמיר יראה כמה זה קשה להרים קהל. הנה, שום דבר, תשאר שם. עינת. נעלת אותי בפנים? למה? הצגתי אותך לקהל, קרלי. מוכנים? כן! זה לא מוכן. ככה נתגבר על הקורונה, תגיד לי. מוכן! כן! מוכן! כן! אין מה לעשות איתו, היא רק רוצה לרקוד. איפה לא תיקח אותה, היא רק רוצה לרקוד. סיבוב! מהחוף של מיקונוס, עד החוף של מוש, אני אעלה על הבר, אני אשכב למחר, רק רוצה לרקוד. היא עושה אותי חולס. לדוד משה הייתה חווה. איה איהו. ובחווה הייתה פרה. איה איהו. והפרה. רן. כך עושה פרה? לעם ישראל יש קורונה. איה איהו. אנחנו ננצח את זה בגדול. איה איהו. ויבה איטליה! שלוש, ארבע ו... וולארה. קנטארה. Felice di stare là. Bravo, bellissimo! Ciao, è così יופי. אתה יודע שאין ספגטי במילאנו? נגמר הספגטי במילאנו. וואלה. כן. בעיה האחרונה שלהם. עוד דקה נגמר לנו הפלאפל והחומוס. ים המוות הכחול בלט ינוע, וממעלה ננה קטנה תשוט, עץ האשל בדממה. יזוע, וכל קו בחול יפה חרוץ. תקל איזה ארץ יפה. אין גדי, אין גדי, בך יופי יופה וכל עוד, והלב יערער ויחמור.